הלחשנית מטוקיו הייתה שם. פעם בהצגות היה מישהו שהיה... יש לך מה להגיד? עוקב אחרי השחקנים, מישהו היה נתקע, אתה לא מכיר? בטח, לחשן. כן? נו, תן אבל איזה הופעה, תן איזה משהו, נו, תן. תגיד משהו בולגרית לאומה. משהו, אונדיולום, צ'ילוגום. אבל כבר לא מדבר בולגרית, גם ההצגות שלהם בספרד שלי. אז פה היו שני דברים. אחד, אם הייתה הצגה, אז היו שורות, כולל למעלה. כן. שם למעלה. אם לא, אז היו שולחנות, היו משחקים קלפים, היו שותים תה, ו... וכי למה זה לא מצלם? את אותי? רציתי גם את המסגרת, אותך עם המסגרת. תחבים את המסגרת. אני צריכה את... אוקיי.